אז מי הוא פרוגרסיבי? ומה הוא פרוגרסיבי? ובכן, לפי המילון, פרוגרסיבי הוא אדם אשר תומך בקדמה, רואה עצמו כאדם מתקדם, או מזדהה עם ערכים וקבוצות מתקדמות. אוקיי, אז בעצם התבלבלנו בכלל בשאלה, כי אם כל אדם אשר תומך בקדמה או מזדהה עמה הוא אדם מתקדם, כלומר פרוגרסיבי, נדמה שהשאלה הנכונה בכלל צריכה להיות מהי קדמה. גם כאן המילון נחלץ לעזרתנו. אז קיטונה, קדמה היא התפתחות חברתית או תרבותית מתמדת. נו באמת, אלוהים שבשמיים שיעזור, יש לכם את זה ביותר מופשט ובלתי מובהק. טוב, אין ברירה, נאלץ לשאול שוב את השאלה, השאלתית באמת, מהי התפתחות? וכשאומרים כבר בעיני המתבונן, כי התפתחות היא תהליך של שינוי המתרחש לאורך זמן. אז יש לנו את מרכיב הזמן ואת מרכיב התהליך, אבל רגע, לא חסר לנו משהו? ההכרעה המוסרית, הערכית, שאלת מיליון הדולר, התפתחות היא דבר טוב או רע? ובכן, אפשר גם וגם, ובעברית, כל אחד לפי פרשנותו, לפי עמדתו, לפי ערכיו, ולפי הדרך בה הוא רואה ומבין את העולם. אוקיי, אז פרוגרסיביות היא בכלל תהליך של התפתחות חברתית או תרבותית, אשר אין לדעת בבטחה אם היא לטובה או לרעה. איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שהתפתחות של תרבות ושל חברה אינה דבר חיובי בהכרח, באופן מובהק? ובכן, גם כאן אנו נדרשים לשאלת אופי השינוי, אופי החברה, קצב השינוי ותוצאותיו, ומכאן שהמילה פרוגרסיביות או קדמה בעברית מסתירה בתוכה גם צד מוכמן, סמוי מהעין, לא מיוחצן, מעט מוכחש, אפילו של האפשרות שכל ההתקדמות הזאת וכל התהליך הזה של ההתפתחות הוא בכלל נסיעה בכביש המהיר אל עבר יעד שסופו תאונה או התרסקות. אז הלשון, שהיא אחד מכלי העבודה המשמעותיים ביותר של המערכת הפרוגרסיבית לשינוי החברה, מצפינה בתוכה את העובדה הבלתי מפורסמת שיש בקדמה גם זרע פורענות, וחבוי בקדמה גם תהליך מרכיב הרסני. זה תלוי פשוט את מי שואלים. אז במהלך השבועות הקרובים אנסה להציג לכם מספר מושגי יסוד, מילים טרנדיות והבהובים אופנתיים של הפרוגרסיביות המפורסמת, וביחד ננסי לבחון אם הם רעים או טובים, מתקדמים או אולי בכלל מדהירים אותנו לתוך קיר במהירות מסחרת. אבל תנאי אחד יש למסע הזה, והוא שמי שמצטרף אליו יצטרף ללא דעות קדומות וללא הנחות יסוד מקובעות. והנה, סילקנו אקסיומה אחת מהדרך. קדמה היא בהכרח דבר טוב. זו האקסיומה שנאמר לא בהכרח. אנחנו נתקדם מכאן לעבר הפינה הבאה בשבוע הבא, ובה נעסוק במושג מגדר. עד אז אתם יכולים לפגוש אותי בכל יום בין 7-9:30 בתוכנית ישראל הבוקר, כאן בעכשיו 14, להתראות בשבוע הבא, כאן ושם, וכאן ושם. הבנתם, פה ערוץ 14 להתראות.